היי, בסרטון הזה אני רוצה להדגים לכם איך משתמשים בספריות חיצוניות בפרויקט פלאטר שלנו. אז למי שלא מכיר, אני רק אסביר מה זה ספריות חיצוניות. כשאנחנו כותבים פרויקט, אנחנו לא תמיד רוצים להמציא את הגלגל מחדש, ואנחנו מעדיפים להשתמש בקטעי קוד שאחרים כתבו עבורנו וחשפו באינטרנט. קטעי הקוד האלו יכולים להיות גם ווידג'טים ויזואליים, וגם דברים לא ויזואליים, כמו ספרייה לקריאות HTTP לאינטרנט או תקשורת בלוטוף. היום אני רוצה להטמיע ביחד אתכם ספרייה נחמדה שמצאתי באינטרנט, והיא נקראת Before After. את מה שיוסף אפשר לראות כאן, היא מאפשרת לנו לחשוף אחוזים מסוימים משתי התמונות של לפני ואחרי. אז בואו ניגש להטמעה. קודם כל אנחנו צריכים לגשת לקובץ pubspec.yaml ולהוסיף את השם הזה תחת Dependencies. אז איך זה עובד? כאן יש לנו את שם הספרייה, נקודתיים, וכאן את מספר הגרסה. אם אנחנו לא מוסיפים את מספר הגרסה, פלאטר יבחר באופן אוטומטי את הגרסה האחרונה. אז אני אעתיק רק את שם הספרייה, אחזור לפרויקט שלנו, ניגש ל-pubspec.yaml, וכאן תחת Dependencies יש לנו לדוגמה כבר ספרייה אחת שמגיעה אוטומטית עם פרויקט פלאטר חדש. אני ארד לשורה חדשה, Before After ונקודתיים. אני אבטר על מספר הגרסה רק כדי להבטיח שאני יושב על הגרסה האחרונה. חשוב מאוד לשמור את הקובץ וללחוץ על Packages Get. כשלוחצים על Packages Get, כל הספריות יורדות מהאינטרנט אלינו לפרויקט. מעולה, אז עשינו הטמעה, ועכשיו אנחנו יכולים להשתמש בספרייה שלנו. אנחנו רואים שיש לנו widget בשם Before After, שמקבל שתי סודות, אחד זה Before Image, ושנייה היא After Image, די טריוויאלי האמת. ניגש לפרויקט, אני יצרתי כאן עמוד שנקרא Test Page, שמכיל קונטיינר ובתוכו Center, שום דבר מיוחד. אני אוסיף כאן Child, עם widget חדש שנקרא Before After, שהגיע הרגע מהספרייה שלנו. שימו לב שגם התווסף לאימפורט באופן אוטומטי. ובואו נראה איזה סודות יש לי כאן. Before Image, אני רואה שזה בעצם widget. בואו לדוגמה נשים כאן קונטיינר עם צבע רקע אדום לדוגמה. אוקיי, ובתור After Image נשים קונטיינר שהצבע שלו יהיה שחור. בואו נריץ ונראה. אוקיי, נחמד מאוד. אולי הייתי רוצה להגביל את הגובה של הווידג'ט. אז בואו נטוף את ה-Before After בקונטיינר, ונחליט שההייט שלנו יהיה 400. נריץ שוב. אוקיי, זה יותר טוב. עכשיו בואו נוסיף תמונות. אז הוספתי מראש שתי תמונות של כלב חמוד, קראתי להם Before ו-After, ועכשיו כל מה שנשאר זה רק להוסיף אותם.